אז מה הקשר בין אובדן המשילות בנגב והרפורמה במערכת המשפט? בלי בגץ זה לא היה קיים. בלי בגץ זה לא היה קיים. בלי בגץ זה לא היה קיים. אין מי שנוסע לאילת ולא רואה את המראה של עשרות אלפי מבנים לא חוקיים שהולכים ונבנים מדי שנה. הפזורה הבדואית הלא חוקית בנגב מסתרת על פני 750 אלף דונם, פעמיים רצועת עזה. כולם יודעים, הבעיה לא רק המבנים הלא חוקיים, אלא גם הפוליגמיה והנשקים הלא חוקיים והפרוטקשן, בקיצור, אובדן הביטחון האישי של תושבי הדרום. אז מה הקשר לבגץ, אתם שואלים? בואו איתנו. בנגב חיים כ-300 אלף בדואים, כ-200 אלף גרים ביישובים חוקיים שהקימה המדינה עבורם, וכ-100 אלף חיים ביישובים לא חוקיים, מה שמכונה הפזורה הבדואית. עד שנת 1994, תושבי הפזורה קיבלו מהמדינה שירותי חינוך ורפואה ביישובים החוקיים הסמוכים. בשנת 1997, בעקבות עתירות של ארגוני שמאל, קבע בגץ, בניגוד לעמדת הממשלה, כי המדינה חייבת להקים מרפאות של טיפת חלב בפזורה עצמה. כמה שנים לאחר מכן, ב-2003, בעקבות עתירות נוספות לבגץ, בגץ קובע כי על המדינה להקים בתי ספר וגני ילדים כאן, בפזורה, ביישובים הלא חוקיים. כדי להקים את המרפאות ואת בתי הספר, המדינה ממציאה פטנט ישראלי מבריק. תוכנית מתאר מחוזית וייחודית שמאפשרת הקמת מרפאות ובתי ספר במקומות בהם אין תכנון להקים יישוב כלל. מרכזי שירותים חיוניים. זה מה שאתם רואים כאן. בשנת 2009, בגץ מקבל עתירה נוספת שמחייבת את המדינה לסלול כבישים לאותם בתי ספר. בעקבות כך, המדינה משקיעה עשרות מיליוני שקלים בבניית קשרים, בבניית מחלפים, בסלילת כבישים. כל זה בפזורה הלא חוקית, במקום שלא אמור להיות יישוב כלל. בשנת 2011, בגץ קבע שיש לחבר את המקבצים הלא חוקיים גם לרשת המים. טוב חברים, אתם כבר הבנתם. הודות לשרשרת הפסיקות האלו, בגץ מקבע דה פקטו את ההתיישבות הלא חוקית בנגב. המציאות הזו שבגץ יצר בשתי ידיו, גרמה לכך שלבדואי יש את כל השירותים שהוא צריך פה, כאן, בפזורה הלא חוקית. אז עכשיו ברור למה לתושבים פה אין אינטרס להתפנות ליישובי הקבע. היום הם יכולים לחיות כאן, תחת לרדאר, במרחבים בלתי נגמרים, עם כל השירותים, בלי לשלם מיסים. הממשלה חשבה שנכון לתושבי הפזורה להתכנס ביישובים החוקיים, שהמדינה בנתה עבורם. בגץ, לעומת זאת, חשב שנכון לאפשר להם להישאר במקומם. וזה ב-60 שניות הקשר בין אובדן המשילות בנגב לבין הרפורמה המשפטית.